שוב פעם אני מיכל, אני שוב פעם עם החברים שלי, כן, סתם החלפתי חולצה, בשביל הקטע, כן, והם לא, סתם. אז את צריכה להגיד את זה באותו יום. כן, זה באותו יום. פשוט אמרנו, בואו נצלם עוד סרטון, כי יש לנו הפעם סרטון מצחיק בשבילכם. כמו שאתם רואים, טל באמצע. ליאור, למה טל באמצע? קורבן, בדיוק אהבתי את התשובה. קורבנה, זה כבר. אנחנו הולכות לאפר את טל. אז צד אחד ליאור, והצד השני אני. אז יש לנו פה את כל האיפור. אז ליאור, על איזה לוק את הולכת? חינה. אז אני אלך מסורתי, משהו מסורתי, מה את הולכת על הנטורל? קיצר, אז אני אלך על איפור ערב. אני חושבת שזה יהיה מאוד מתאים לך, אז בוא נתחיל. טוב, אני אתחיל, את יכולה להתחיל עם הבייסיק, איך שבא לך? אני אתחיל. אני בטחתי לעשות משהו רק, ואני חושב כזה מגניב. לא. זה הצבע שלי? לא, וגם לא תמיד אכפת לי, זה לא מגיע יפה. מישהו אמר שאני אהיה יפה. סתם לא, אני אנסה לעשות כמה שיותר יפה. בעצם אני עושה לך צבע עור אחיד, כמובן. חלקי יפה. אז החלק שלי יהיה מאור כזה יפה. ואיפה עינת? לפחות לימדו אותך בכנס הזה שהיית בו לאיך לאחר. איזה כנס? זה שאיפרו אותך. איזה מצחיק, הפקת בזה. כן, לא הפקה. לא, לא צריכים ללמד, אני כבר יודעת מספיק. ונקבל לו את זה עם מעט פודרה. וואו, סיפור. אל תלו אותי, אני לא יודעת. ככה, מהמם. את עצמך את יודעת לאחר, לא אז מה אחרים. יודעת, ללא מודרה. הוא לא צריך קונסילר, למה יש לו פנים מושלמות יותר ממני, תמות אמן. בקיצור, נעבור עכשיו עם נעבור לעיניים. נשים לו פריינר, כי יש לי פה פריינר לעיניים. איפה הוא? האחיות שלי לקחו לי את הפריינר, אני לא מאמינה. טוב, למעלה. טוב, אז אני במקום זה אשתמש בקונסילר על העיניים. על העין, יותר נכון. ואני בלנדית. אומייגאד. טוב, אני אקח עכשיו צללית. אמרנו איפור ערב, נכון? אז בוא נעשה... לייק גאגה כזה. כן, לייק גאגה. בוא נראה מה יש לי פה. לא, אני רוצה משהו יותר... איך אומרים את זה בעברית? שחור. מרקט. אז אני אקח כזה מברשת, ופשוט נעשה לו כזה על כל ה... לא מאמין אותי, כמו עושים. הוא נראה ככה אימו. לא נעים יותר. ככה. את גם משתמשת לו בחצי פה? כן, גם את? כל אחד משתמש בחצי פה. מצוין. עכשיו אני רוצה... לקחתי לו את הצבע השחור, עכשיו אני רוצה להשתמש... לא יודעת שזה גם כדאי בחצי פה. עכשיו אני אשתמש ב... יאנו, בקריס, ניקח לו ככה... ניקח לו... אפור, אולי? נשים לו כאן. מצוין. קריס. עכשיו אני רוצה לעשות לו טיפה היילייט, טיפה פופ כזה, להעיר לו. אני לא רואה כלום מה... אתה לא צריך לראות עדיף שלא יראה. כן. ניקח לו צבע לבן כזה, נשים לו מתחת לגבה. אני לא בוא תעשי איזה דראקווינים של נביא חציונה, תלולה, משהו. בתוך העין פה. יש לך איזה... מה? את השחור הזה שנביא את זה שחור? אייליינר? יש פה. וואי, הזכרת לי, בוא נשים אייליינר. אני אוהבת את דרך החשיבה שלי. יש פה כל מיני, יש אייליינר טוט, רואה כזה? אני אקח. אייליינר מוזלי הכי נוח. זה של ביוטי קיור, מה זה טוב? זה של אלף, הוא... למה? נעשה לו ככה פס כזה, וואו, פס דרמטי. נכון. נעשה רגוע, רגוע. מה אתה מנויד לי? וואי, איזה פס דרמטי. יהיה רגוע. טוב, עכשיו אני אשים לו עכשיו מסקרה. יש לי פה מסקרה של אסנס, אני מאוד אוהבת אותה. פשוט נשים לך, ככה נשים צ'ופ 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 צ'ופ. או באלף, וואי, זה ממש מרגיש כאילו יש לו ריסים איזה יפות. אתם יודעים שלטל יש ריסים
מאוד גדולות, בוא נגיד את זה ככה. ריסים גדולים או גדולות? תזכירו לי. ריס אחד. ריס אחד, ריסים גדולים. נכון, אני תמיד שוכחת את זה. טוב, אני אקח שחור, ואשים לך. תפתח. איה, אף, עין, חיה. עושים לך פה מתחת לעין וחזרה מהפיה. איה, מה צור? אני עושה לך מתחת לעין. טוב, לא משנה. עדיף שלא. טוב, עכשיו נעבור לברונזר. אני אקח ככה ברונזר גדול, אחמם לך את האזור. ממש, יראה כאילו בשבוע. תראי מה יצא לי. לא מצחיק, זה עצוב. אתה יודע מה? אני רוצה שתראה יותר שזוף ממה שאתה, כי אתה מאוד פייל. אז איזה מרקב? ברור, כאילו, כל הקטע שאני פייל. מצוין, עכשיו הוא נראה ממש לא פייל. למה אתה מנסה לעשות את... הצד של ליאור מאוד חיבר. סבבה, אני סיימתי. עכשיו, סומק, מה זאת אומרת? סומק. טוב, ניקח לו ככה סומק טיפה מבריק. בסומק. טוב, לא מבין בסומק. בוא ניקח אודם. אני רוצה אודם מאוד מאוד דרמטי. מה את רוצה? תמיד לקחת את הפלאג של ה-USA. לא עכשיו. למה? אנחנו באמצע לשים לך אודם מאוד דרמטי. מה זה? זה אודם של זקנות. זה לא מצחיק. אני חייבת מעל האינסטגרם. וואי, הצד שלי יותר יפה. רק אם אני הולכת איתה. הוא נראה לי אימו. דקה. איזה עוד אנחנו משפילות אותו. תודה. תלדות לאפר. רגע. תראה איך את מה... לא, אל תראי לו עכשיו. אל תראי לו עכשיו. טוב, אני כעיקרון. אני את הלוק שלי סיימתי. אני... רגע, אוי, שכחתי לגבות, אני צריכה טיפה... אני אקח חום ואת הגבה שלך. למה חום? מה יש לך לעשות אותי שחור? הגבה שלך צריכה לראות מאוד מאוד חומה. בראונית? מלאה, בדיוק, מלאה. או, עכשיו יש לך גבה מושלמת. אם עכשיו הייתי רואה אותו ברחוב, הייתי מתחילה איתו. שתבין, כאילו, הייתי אומר, בואו, חתיך לפניי. היום זו ביונטד סטייט על נישואים אזרחיים. אז טל, מוכן להסתכל במראה? כן. איפה המראה? למה רוצה את המראות להפר בשיט? אתה יכול להתקרב במצלמה. שיראו את זה אתם. ליאור, את גרועה, ומה טוב? תשתפרי. אני אפילו לא ניסיתי לעשות אותך יפה. מקווים שנהניתם מהסרטון, שיהיה לכם יום נפלא, ביי!